אתם עכשיו הולכים לראות קרבות שכפים על אוכל שלוי זורק, הולך לזרוק להם טונה וכולם מסתערים על האוכל, רוצחים אחד את השני. המלך מגרש כאן את כולם, זה השחף הדומיננטי בפריה פה. גרש את כולם, גבר, יאללה. זרוק להם עוד, לוי. חבורה של... לכו הבית, לכו לפני אני פותח לכם את התחת, לכו מכאן.